למה? תני לה לעשות לך צמה טובה. צמה? טוב? בואו נעשה להם מקום, רותם בואי אליי, תלכו להכנס עם העגלה. זהו, אני יודעת מה קורה. אז איפה? פה רחוב, זהו. אפשר רגע? רגע. במקומה שלנו. זהו. אנחנו במקומה שלוש, כדי שאופיר יוכל לקנות ספטון, ואחרי זה נראה מקומה ראשונה. טוב? לא, אני רוצה. כולם יכולים לראות. זה יורד? עולה. עולה. מי עושה? מי עושה? מי עושה? בינתיים זה עולה. שלום לך.